אתה לא יכול לנצח קרבות בלי שיש יוזמה, ופה זה בא לידי ביטוי ברוב הרמות ורוב הזמן, שאנשים היה ברור להם מה הגבולות גזרה, מה המשימה, יצאו וכבשו עוד מבנים, הדבקות במשימה, כי באמת באמת גדוד ובטח צקג הוא אחד המסגרות הכי עוצמתיות שקיימות בצבא הגנה לישראל, ואין שום דבר שאנחנו צריכים מרמה ממונה, ואין שום דבר שיודע לעצור אותנו מלהגיע לכל משימה.